שלום גדי. בוקר טוב, בוקר קשה, עצוב. בוקר קשה מאוד. אתה יודע, קצין קרבי ותיק, עם ותק מאוד גדול בשלל יחידות. אני מניח שהרבה אנשים יושבים עכשיו בבית ושואלים, איך זה קרה לנו? איך טכנית זה קרה לנו? זאת אומרת, RPG אחד הורג כל כך הרבה 21 לוחמים. איך זה אפשרי? אני חושב שצה"ל הסביר את זה, הכינו שם מבנים לפיצוץ, וכשמכינים מבנה לפיצוץ יש הרבה מאוד חומר נפץ בתוך המבנה, וטיל שנורא, RPG שנורא, יזם את כל החומר נפץ הזה שהקריס שני מבנים. אז זה בהחלט אירוע קשה, אבל זה מזכיר לנו שבעצם במלחמה הזאת בעזה אנחנו נלחמים כל הזמן באיום שהוא 360 מעלות, והוא מעל פני הקרקע ומתחת לפני הקרקע, הוא איום כדורי למעשה, וגם כשאתה נמצא באזורים אחוריים, האיום לא פוחת, מכיוון שיש שם הרבה נשק, יש עדיין הרבה מאוד מחבלים ברצועה, ויש הרבה מוטיבציה שלהם להילחם. עכשיו, כשאתה פועל באזור כזה כמו האזור שרוצים לחשף ולהפוך אותו לאזור חיץ, אז הם גם יודעים פחות או יותר לצפות את המהלכים שלך, כי זה לא איזשהו קרב התקדמות מהיר, אלא זו פעולה הנדסית בעיקרה, שנעשית בשטח נתון, שהם מכירים אותו היטב, הם יכולים להיערך לדבר הזה מראש, ולצערנו לפעמים הם גם מצליחים. אני חושב שצה"ל יסיק פה מסקנות על ייעל את שיטות הפעולה שלו, יגיע למצב שהפעילות הזאת תימשך, אין לי ספק, רק שיכול להיות שינקטו שיטה שתחשוף פחות לוחמים בנקודת זמן לסיכונים כאלה, אבל אי אפשר יהיה להוריד לחלוטין את הסיכון הזה מהכוחות שלנו. זאת בעצם המורכבות והמסובכות של המלחמה הזאת, וזה מזכיר לנו כל הזמן, יואב, אני אומר, אנחנו כל הזמן, יש לנו חיילים נהדרים, יש מפקדים נהדרים, יש מנהיגות נהדרת, מנהיגות צבאית, וזה מזכיר לנו איך מדינת ישראל אפשרה למפלצת הזאת לגדול ברצועת עזה במשך כל כך הרבה שנים. זה דבר שאנחנו נצטרך אחר כך לתחקר אותו לעומק. כן, גדי, אני רוצה להישאר במילה באירוע, ולשאול, אני מניח, את מה ששואל כל אחד בבית עכשיו. יש בתים שצריך לפוצץ אותם, למה עושים את זה מהקרקע ולא מהאוויר? כמה מטוסי קרב, בלי סיכון לחיילים, משמידים את הבתים, ושלום ותודה, לא? טוב, תראה, אני לא רוצה פה להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל אני מניח שגם האזרחים ואזרחי ישראל הם אנשים חכמים, מבינים שלצה"ל יש הרבה מאוד משימות. החימושים האלה שמטילים מהאוויר, שהם חימושים מאוד מתוחכמים, מאוד מדויקים, לא נמצאים במספרים בלתי מוגבלים. בסופו של דבר צה"ל צריך להיערך לעוד תקופה ארוכה מאוד של לחימה, ולכן צה"ל יודע לעשות את התכנון שלו ולהשתמש באמצעים המתאימים במקום המתאים אל מול האילוצים שהוא מתמודד איתם, ולכן זה לא ריאלי וזה לא נכון גם להגיד בואו עכשיו נהרוס את כל הבתים האלה ברצועת עזה שחושפים את הפרימטר הזה, הפרימטר הביטחוני מהאוויר. זה פשוט לא מעשי. צריך כן להפיק את הלקחים, צריך כן לנקוט שיטה שתחשוף את החיילים שלנו לפחות סיכונים מהסוג הזה שראינו הלילה, שגם אם חלילה קורה משהו, הנזק לא יהיה כל כך גדול כפי שקרה הלילה, כן. אבל אני לא חושב שאפשר להמציא פה איזה שיטות פעולה חדשות שצה"ל לא חושב עליהן או לא יודע עליהן. בסוף הוא מנהל את הדברים על פי המשימות, על פי התכנון להמשך, על פי המצאי של האמצעים שיש לו, ואני חושב שנסתפק בזה. אני רוצה לעלות איתך כמה קומות ולשאול אותך עד כמה שאתה קורא, מבין, רואה תמונת הקרב, נכון לעכשיו 109 ימים לתוך המלחמה הזאת, ישראל משיגה את יעדיה? תראה, ישראל, קודם כל, צה"ל פועל בצורה מרשימה מאוד, וצה"ל מבצע את משימותיו. המשימות שמוטלות על צה"ל מבוצעות. עם זה אין לנו בעיה. גם לא תהיה בעיה לדעתי, כי יש פה צבא מעולה, יש פה מפקדים מעולים, ויש פה לוחמים נחושים ומעולים ומגובשים ומאוחדים. הבעיה שלנו היא בקומה האסטרטגית.
יש פה איזו תפיסה של ממשלת ישראל, ממשלת ה7 באוקטובר, שלדעתי לא קשירה לנהל את המלחמה הזאת, שלא צריך לדבר על הקומה האסטרטגית, לא מדברים על היום שאחרי. יוצאים מתוך הנחה שעכשיו אנחנו נלחם, צה"ל יצליח, יהיה צבר של הצלחות טקטיות, בסוף זה יוביל לאיזשהו אפקט אסטרטגי. אז לצערי הדבר הזה לא יכול לקרות. אי אפשר, כבר ניסינו את זה בלבנון, סיפרנו את הסיפור הזה לעצמנו, שאנחנו נצבור הרבה ניצחונות טקטיים, בסוף זה ייצר איזשהו אפקט אסטרטגי, זה לא עובד. צריך להניח אסטרטגיה, צריך לשתף פעולה עם ארצות הברית, צריך לדבר על היום שאחרי, צריך להכווין את הפעולות של צה"ל בצורה כזאת שהוא באמת ישיג את המטרות האסטרטגיות שעדיין לא הוגדרו. אני רוצה להזכיר, מיטוט חמאס זה מטרה מאוד חשובה, אבל זה לא בסוף האסטרטגיה שמסתכלת 50 שנה קדימה, 100 שנה קדימה, זאת לא האסטרטגיה. לכן צריך לעשות דברים. אני חושב שגם אחת הבעיות שיש לנו כרגע זה שאנחנו עדיין לא נמצאים בציר פילדלפי, ואני לא רואה איך בקצב הזה אנחנו נגיע לשם. זה דבר שהיה צריך לעשות, ופה זאת טעות אסטרטגית קשה, שזה דבר שלא נעשה מהיום הראשון של ההתקפה הקרקעית. היינו צריכים להיות אז גם הלגיטימציה הבינלאומית, גם מול המצרים זה היה יותר פשוט מאשר זה היום, אבל אני חושב שזו טעות שעדיין לא מאוחר לתקן אותה, וחייבים לתקן אותה. כי אם אתה לא תהיה בציר פילדלפי, ואתה לא תקטע את צינור החמצן של המנהרות ושל החמאס, ויש שם מנהרות וזורם אמל"ח ועוברים פעילים, ואני מקווה שלא מעבירים שם גם דברים אחרים. זה דבר שצריך לעשות אותו והוא חיוני. זה דבר שעדיין לא נעשה. כן, נוסיף על הדברים האלה שבכל פעם שישראל ניסתה לפעול חד צדדית, אפילו בדוגמאות של הנסיגה מלבנון או ההתנתקות מעזה, בלי לדבר עם פרטנר בצד השני, בסוף היא קיבלה מציאות פחות טובה לפנים מזאת שהיא רצתה, עם חיזבאללה בלבנון, עם חמאס בעזה, בשתי הדוגמאות האלה. המציאות התעצבה לה אחרת מכפי שהיינו רוצים. מילה, גדי, על סוגיית החטופים. חמאס שם רף שכמובן הוא בלתי אפשרי מבחינתה של מדינת ישראל. הפסקה כוללת של הלחימה, הבטחת שלטונו עם ערבויות בינלאומיות, שחרור כל מי שאפשר וכולי. מה כן אפשר צריך לעשות כדי בכל זאת לקדם את העניין הזה שהוא חשוב בוודאי, הוא אחת משתי המטרות העיקריות המרכזיות של המלחמה. אחת זה מיטוט שלטון חמאס, השנייה זה השבת החטופים. בינתיים שתיהן לא קורות. תראה, אבל אני לא רוצה אפילו לחשוב על מצב שאנחנו לא מצליחים להחזיר את החטופים למדינת ישראל. המדינה הזאת כבר לא תהיה אותה מדינה. זה דבר שחייבים לעשות. אני חושב שכן אפשר להגיע למצב שבו גם אם עושים הסכם עם חמאס, בתנאים מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, תראה, בסוף כשמדברים על הפסקת הלחימה, אז תהיה הפסקת לחימה, תמורת החזרה של כל החטופים שלנו בפעם אחת, לא שמורחים את זה על פני שנים, ותנאים מאוד מאוד קשים ומאוד מאוד מוקפדים על חמאס. אין לי שום ספק שלא ייקח הרבה זמן, שבוע, שבועיים, חמאס יפרו את ההסכם הזה, ולישראל תהיה עילה להילחם. זאת אומרת, אני לא מקבל את הסיפור הזה שאי אפשר לעשות דברים. אני פשוט חושב שקואליציית ה7 לאוקטובר הזאת לא קשירה לעשות את הדברים האלה. הם לא מסוגלים לשבת, כי יש שם בתוך החדר מי שמחשק את בנימין נתניהו, לא מאפשר לו לקיים דיון אמיתי על העניין הזה, והדברים האלה לא מתקדמים. אני חושב שחייבים לשבת, חייבים גם במחיר של הפסקת הלחימה, עם תנאים מאוד מאוד קשים לחמאס, שאם הוא מפר אותם, ישראל מחדש את הלחימה. אין לי שום ספק שחמאס ייתן לנו סיבות טובות לחדש את הלחימה, שבוע, שבועיים, חודש אחרי. בסוף את חמאס יהיה אפשר להשמיד. טוב, גדי, עוד מילה אחת על החטיבה שגדלת בה, פיקדת עליה, חטיבת הצנחנים, אתמול אירוע קשה של גדוד 202, אתה היית מג"ד 890, אבל חטיבה הזאת שנמצאת מהיום הראשון בתוך עזה, אין יום שאני לא מקבל הודעות מהורים שאומרים שכל כך רוצים לחבק את הילדים, כל כך, והקשיחות שבהוצאת הבנים וכולי, לא אקח אותך לענייני התש, לא בבוקר כזה, אבל כאן אקח אותך לעובדה שהחטיבה הזאת נמצאת בחוד כבר הרבה מאוד ימים, ונלחמת במקומות הכי מסובכים, היום בח'אן יונס. כן, תשמע, אלה החטיבות הכי טובות של צה"ל, צנחנים, גולני, גבעתי, חטיבת הנחל, כפיר, כל מי שנלחם שם, זה פשוט
אנשים מדהימים, מפקדים מדהימים, ואני אומר לך, תשאל את החיילים. הם רוצים להמשיך להילחם, הם רוצים לבצע את המשימה, הם חולמים להגיע למצב שבו הם מצליחים לשחרר חטופים. אז זה קשה, זה ארוך. אני לא חושב שיש ברירה, אני חושב שהם כולם מבינים את זה. כשאתה עומד היום בח'אן יונס, ואתה מסתכל אחורה, אז אתה רואה את עוטף עזה, אתה רואה את השדות, אתה רואה את היישובים, אתה מבין למה אתה עושה את הדבר הזה. יש להם מוטיבציה אדירה, אני רואה אותם, אני רואה גם את אנשי המילואים, זה פשוט, זאת האווירה. אני חושב שגם האירוע הקשה הזה שקרה לנו הלילה, זה לא דבר שירפא את ידי צה"ל, הוא לא דבר שיפגע ברוח הלחימה של צה"ל. החיילים ימשיכו קדימה. כמו שאמרתי, צה"ל זה הדבר הכי טוב שיש לנו, זה הדבר הכי טוב שקרה לנו במלחמה הזאת. אחרי התקלה הנוראית של 7 לאוקטובר, אני לא מנסה לטאטא את זה הצידה. תקלה נוראית, אסון נוראי שקרה לנו בגלל, עוד יצטרכו לתחקר את זה, אבל בסוף אתה רואה איך צה"ל פועל היום, ואיך החיילים הולכים קדימה, והמפקדים והקרבה. הבעיה שלנו נעוצה בדרג המדיני, בקואליציית 7 לאוקטובר, שפשוט לא קשירה לנהל את המלחמה הזאת. צריך להוציא שם את כל הקיצוניים החוצה, ולייצר משהו יותר נורמלי, שמסוגל לעשות חשיבה אמיתית, אסטרטגית. הדברים ברורים, גדי. תודה, גדי שמני.